אחרי שנתיים מחוץ למגרשים, שירז הדר חזרה לשחק. השחקנית, בת ה-17, התגברה בפעם השנייה בחייה על מחלת הסרטן, ורק חיכתה לרגע בו תוכל לחזור ולשוב אל הפרקט. החזרה הייתה מדהימה, אני לא יכולה לתאר לך אפילו עד כמה. סתם לקחת את הכדור ולעשות צעד וחצי מבחינתי זה היה אושר, לראות שחזרתי להיות מה שהייתי לפני המחלה. בגיל חצי שנה בלבד תפס הסרטן את שירז בפעם הראשונה והשאיר אותה עם עיוורון בעין ימין. זה לא הפריע לה לבחור לחיות כרגיל ולעסוק בתחום הספורט. האמת שלא שמתי לב לזה. אמרתי זה מה שיש. צריכה לראות איך את מתמודדת הלאה. צריכה לדעת איך לעשות כל מה שאת רוצה, ששום דבר לא יפריע לך בדרך. ואז הסרטן חזר. אחרי עונה מוצלחת שכללה עדיפות וגמר גביע עם קבוצת הילדות, שירז נאלצה להיפרד מהמשחק שהיא כל כך אוהבת. זה יפגע באמת בכדורסל, זו הייתה השאלה הראשונה שלי, לפני כל שאלה אחרת. ולאט לאט הבנו שזה לא הולך להיות קל. נודע לנו על המחלה, זה היה הלם ראשוני מבחינת כולנו. הקבוצה היא מאוד מחוברת, היא תמיד הייתה מחוברת מאז שהבנות האלה קטנות וביחד, והקבוצה לא עזבה את שירז לשנייה. היינו איתה ליווינו אותה בכל הטיפולים ובבית חולים, כשהיא טסה לחוץ לארץ, קיבלנו לה בשדה תעופה עם בלונים. הם לא עזבו אותי לשנייה, הם הגיעו לטיפולים, לניתוחים, ניסו לשמח אותי בכל מצב, קנו לי סל כזה קטן שמעמידים אותו בחדר, שלא ישעמם לי בטיפולים. החזרה למגרשים לא הייתה קלה, אבל שירז ממשיכה לעבוד קשה וכבר חושבת על העתיד. יש קושי, אם אני אתאמץ יותר למשל, היו לי כאבים לדוגמה. אני מנסה לעשות הכל במידה, שגם לא יפגע לי בבריאות, אבל גם אני אוכל להתקדם עם זה לאן שאני רוצה. כשילד בא לעבור טיפולים כמו שאת עוברת, והוא רואה שאת מחלימה והכל בסדר, ואת חוזרת לשגרה שלך כמו שצריך, ואת הגעת למה שאת רוצה, ואמרו לך לפני הטיפולים, וחזרת לשגרה, ואת המשכת לשחק כדורסל, למרות שבשנה הזאת שכבת על המיטה ולא יכל, הוא יראה שכן יש לו תקווה לחזור למה שהוא רוצה להיות, לא משנה באיזה תחום ספורט שהוא. כשאתה לשחק אתה מרגיש בדיוק את הרגשות האלה, שלא תקבל מכה, לא יודע מה יכאב לה או משהו כזה. אבל כל פעם אני הכניס עוד קצת, עד שאני בכלל מתעלם מזה, והיום אני גם גוער בה, שהיא משחקת לאט, כאילו זה כל אימון חוזר על עצמו. אני בודק אם הוא באמת שומרות, הן שומרות עליה חזק, לא מוותרות לה. וגם מעריכות אותה מקצועית, כי היא עושה פייק אחד והיא שורת המחור. אם אני מסתכל מהצד ואני לא מבין איך היא עושה את זה בכזה קלות. זה משהו נדיר. אני באמת להסביר. אצלי הכדורסל הוא בלב, הוא הראשון להכל. אין יום שאני לא רוצה לרדת ולהתאמן. אני רוצה לקחת את זה כמה רחוק שאני אגיע, לליגות הכי גבוהות, לרמה הכי גבוהה. דברים כאלה לא יצאו אותי.